כן. יאללה, אני נשמעת יהודה בן זהורה, ניסים בן יצחק בן ג'ארד, יוסף בן גוז'ארד, יוחנן בן רחל בת שרה, סיבי בת זהורה, אמי יקות בת ליזה. עוד מישהו בנשמת? אה, אה, מסעוד פרוספר אמרת? מסעוד פרוספר בן עוד יקות. פרוספר בן יקות, אה, משה בן אה, יקות, שנטל, בן יקות. נטל שנטל, בת פני. בת פני, פני בת בת, פני. פני בת, חנינה. פני בת חנינה. בת פנינה, נו, סול בת חנינה. סול בת סול בת פנינה, חנינה. פרננד, אה, יוסף פרנון בת ענת. אסתר פרננד בת ענת, ורחמים בן עליזה. רחמים בן עליזה, ורפואה שמקום זכרנו בכללם, יקות בת ליזה, רשל בת יקות, אסתר בת יקות, פרס שמעת בת שרה סולנג'. נו, רפואה שלמה, יהושע בן הדסה. יהושע בן, הרב יחיאל מיכאל. יהושע בן, הדסה. הדסה, הדסה. הדסה. הדסה, נו, הרב יחיאל מיכאל בן רחל, רבי יחיאל בן רחל, ויהודה בן רות יהודית, יהודה בן יהודית, וידידיה בן ליטל. ורפואה שמקום ישראל. אוקיי, יש שאלות אביב? ולא, בוא, יאללה, בוא נעשה. נמשיך. נראה, אנחנו יכולים לגמור את הנושא, אוקיי? של שבוע הריח. שעבר היה מעניין. מעניין עם הפרדסים. כן, כן. אז ממשיך עכשיו, נראה עכשיו בסמים שנעשו להעביר ריח רע. אוקיי? עכשיו זה לא חנות, חנות של אייסטרס. להסתר באמת, קראתי שם קצת. אין מברכים ברכת הריח אלא על בשמים שנעשו על מנת להריח בהם וליהנות מריחם הטוב. ולכן בשמים שנעשו על מנת להעביר ריח רע, כגון בשמים שנותנים במיטתו של מת, או בשמים שנותנים בבית הכיסא. אפילו אם הריח הטוב נודף למרחק מחוץ לבית הכיסא, או בשמים שנותנים כדי להעביר את הזוהמה, אין מברכים עליהם ברכת הריח כלל. האמת, שאלה נשאלת. כל האלה ששמים בשירותים, נכון זה בסמים, אבל מה המטרה שלהם? זה דווקא, זה בשביל בדיוק, לריח רע שיש שם, או הזוהמה, כל הדברים האלה, זה מועיל. אבל לברך על זה כמובן, אסור לברך על זה. זה מיועד לזה. יש גם כאלה ששמים לו עלינו, שיש מת לו עלינו, נשאר בלילה לפני הגבורה, אז יש ששמים את זה. לא ריח לא טוב, נכון? מתחיל לעלות ריח. אז כמובן מדובר על זה שלא הכוונה בשביל ליהנות מהם, וכמובן לא מברכים על זה. תמשיך, אבי. בשמים שנותנים במיטתו של מת, שאין מברכים עליהם ברכת הריח, היינו שנותנים אותם בתוך מיטתו של המת, או בסמוך למיטה, שבזה בוודאי נעשו כדי להעביר ריח רע, אבל אם נותנים אותם לפני מיטתו של המת, מברכים עליהם ברכת הריח, שהם עשויים לכבוד החיים. האמת, יש חילוק. הרי אם אתה שם את זה שהמת נמצא שם באותו חדר, אז כמובן מטרה בשביל להוציא את הריח רע. אבל אם שמו הבשמים לפני שהמת מגיע לחדר הזה,
אז כמובן, אפשר לברך. לפני החדר, לא בתוך החדר. לא, אפילו לפני כשאתה מביא את המת, בתוך החדר. לפני. הרי מה תגיד? האמת, הבשמים האלה היו כאילו, היו בחדר. למה האמת זה אם אתה שואל? הרי אנחנו שמים, נכון, שמים את הבשמים. במקרה יש לך איזה בשמים, אביב? יש לו עיקר, לא סנטטי. אתה שם אותו באיזה מקום, תברך. אבל יכול להיות שיש לך איזה בושם ששמים בשירותים, אפילו שיש לו עיקר, ואני שם אותו דווקא לשירותים, דווקא, או למת. למה? אני יודע, אם אני בשירותים יש ריח רע. אבל מה עושה לי פה? פה מוריד לי את זה. אבל איך אתה נהנה? אתה לא יכול ליהנות. צד אחד אתה יודע שזה מקום מטונף. אוקיי, יש לו ריח רע. אז זה לא מטרה אותו דבר, אתה לא נהנה כמו שצריך. אותו דבר בשביל מת. לא נהנה. מת, אתה יודע, אם אתה שם אותו בחדר, בלי לשים כלום, אז יהיה ריח רע. אז שמים את זה, אז כל דבר לפי המטרה. הוא אומר לך, ואם אני לוקח, הבשמים האלה, שמים אותם לפני שהמת מגיע בחדר הזה, הרי בין כה עכשיו אין לי ריח רע. אז פה אני יכול לברך. הבנת? יכול לברך. הבנתי, עדיין אין ריח. האמת, אתה צריך להגיד, השאלה נשאלת, תגיד לי, הבשמים האלה, הם מועילים למה? לזה ולזה? למה לא? רק מה המטרה שלהם? אז פה אני רוצה להגיד לך, אם אני מביא את זה לפני המת שבא לחדר, ואני מריח בזה, בשמים טוב. כמובן, אנחנו מדברים על דבר שיש לו עיקר. עיקר, בדיוק. זה לא שאלה. אין לו עיקר. יאללה, תמשיך, זין. זין, בשמים שנעשו על מנת להעביר את הזוהמה, היינו כגון בשמים שנותנים על הגוף, כדי להעביר ריח רע של זיעה. ולכן, אין לברך על ריח של דאודורנטים למיניהם שרגילים לסוך בהם את הגוף, אפילו הם עשויים ממיני בשמים שיש בהם ריח מצד עצמם. ואם הם עשויים מחומרים סינתטיים, בלאו הכי אין לברך עליהם כלל, כמו שהתבהר לעיל, וכן אין לברך ברכת הריח על מיני סבון ריחניים. הכל סינתטי. האמת, אבי, תראה מה אומר. אומר לך, אפילו הבשמים האלה, יש להם עיקר. כשאתה שומע יש להם עיקר. בדיוק. זאת אומרת, צריך לברך עליהם. לא לברך. למה אני שם את זה? בשביל להוציא את הזוהמה. הריח, הרע שיש לי לא טוב. אז פה תגיד, רגע, איך אתה נהנה? בסדר, אתה נהנה, אבל בין כה מה עושה התפקיד שלו? הוא מוציא לך את הריח של זה. למה? אתה מזיע. פה אתה לא מברך. לא דומה כשבן אדם נכנס לחנות כמו פנדי, או בסדר, נכנס, בורי מיני בסמין. עכשיו זה לא נגיע לגוף. אין פה זוהמה, אין פה... אבל פה אני שם לי פה ופה ופה ופה, מה קרה לך פה? לא יעזור. אז זה דגש. הבנת אבי? בלאו הכי אין לברך עליהם כלל. למה? כמו שהתבהר לעיל, וכן אין לברך ברכת הריח על מיני סבון ריחניים. גם זה לא צריך לברך. האמת, אם זה קשור לגוף, שומע אבי? דבר ראשון, האמת, איך אתה תמצא איזה בושם שיש לו עיקר? אמרנו על זה. יש לו עיקר. אין, יש רוצים להגיד, אתה יודע מה בבושם, אפשר לברך. אבל אם אין לו עיקר, על מה אתה מברך? על מה? אתה יודע מה, אני יצאתי אמבטיה, דוש, כמו שצריך, אין לי את הבעיה, זיעה או לא זיעה. נו, עכשיו מה אני עושה? טלק, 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 טלק. מה אני מברך? אומר לך חביבי, זה אין לו עיקר. זה אין לו עיקר, זה סנטטי, אל תברך. אבל למה? אתה יכול להגיד, רגע, אבל אין לי סיבה. אני לא מזיע, אני עכשיו יצאתי מהדוש. אני נקי. נכון? אומר לא. סיבה שמה, בגלל שאין עיקר.
אבל אם יש לה אפילו עיקר, ואתה שם על דבר שאתה שמת בושם, הדברים האלה בשביל הזיעה, אפילו שיש לו עיקר אתה לא מברך. יש הבדל. שיש לו עיקר. כמו המת, לא עלינו. הבנתי. שהיה בחדר, שמתי זה בשביל מה? בשביל שלא יהיה לך רע. אבל אם אני מכניס את הריח הזה לפני שמת בא, אני בורח. אתה מבין? זה תלוי למצב. אז מה השימוש שלו? מה שימושו? הבנתי, השימוש שלו קובע. זה הכוונה. אם הוא רוצה להפיק בשביל זה, אז אתה לא יכול ליהנות, ובצד הוא עושה תפקיד בשביל להוציא ריח רע. אתה לא יכול לברך. איזה אתה נהנה? אתה לא יכול לברך. אתה מבין? אפילו שאתה, הבנתי אותך. תמשיך, וכן. זה כלל. וכן מבשמים או שמן אתה הפרסמו צריך, שהוא אבי, כמו בכללים, אתה צריך, אחד שאל אותי, שלום, אני לא מבין, אני קורא את הספר הזה, ואין לו כללים. אחד שאל אותי. אין לו כללים, אז מה? אמרתי, תגיד לי, מה זה כללים? אני צריך לבנות כללים. אני בונה בום של כללים. זה ההבדל. למה? אני רוצה להבין את המחבר. בשביל להבין אותו אני חייב לשבור את הראש ולמצוא כללים, יהיה לי יותר קל. אבל אם אתה רק קורא, איפה הכללים שלך? אני צריך לעשות כללים. כללים, וככה אתה הולך עם כל ההלכה. אבי, אתה יודע מה יצא עכשיו? אתה לא מאמין. חלק ב' של ברכות. מה מחכה לך, אבי? שומע? ילקוט יוסף. של מה? ילקוט יוסף. חלק א', אם אתה רואה את העובי שלו, עכשיו עשה חלק ב'. וואי וואי. אבי, מה מחכה לך? אוי בואי. וואי. זה נקרא, עוד 10 שנים בעזרת. אבי, זה נקרא לימוד בעיון. מה וואו. בוא נשמע אותך. זה תענוג. כל נושא, אתה, אני כבר התחלתי וואי, פצצה. איזה פצצה, אטומיק? שבש, לא של חוטים. איזה, חבל על הזמן, איזה עבודה עשה. אתה יודע, אני אומר, הוא סגח כל הפינות האלה, הוא אומר והוא אומר, חביבי, הוא נתן להם עד הסוף. אמרתי לך כל פעם, אין כמו ילקוט יוסף. אני אמרתי לך, אתה שואל אותי, אני מה שלמדתי בילקוט יוסף, השתבח שמו לעד, זה שהוא נתן לי את הכל. נכון, אנחנו אומרים על החבורה, למה? זה אקטואלי, שומע? זה כמה, זה טוב. זה דוגמאות. אבל ילקוט יוסף, אני אומר לך, אבי, איזה, בעזרת השם נחזור על זה. נמשיך את הסדר שלנו, שנחזור לאיזה סוגיות חבל על הזמן. אוקיי, אבי, עכשיו תבין שנלמד עוד פעם איזה, תראה את הכללים, איך יוצאים לך, זה הכללים. לא יעזור. אם אין לו כללים, חביבי, לא יעזור לאף אחד. הכללים זה הבסיס. נכון. זה הכל. זכותך, אבי. זה העיקר. אני אומר לך. זה העיקר כללים. זכית, אבי. אחד שאל אותי, אני לא מבין. שלום, תתקדם כבר. תעשה יותר, תיכנס. אמרתי לו, תקשיב טוב. יש לי אבי אמרתי להם, שאני לומד איתו, בזכותו אני מלמד כללים. ואני לא יכול לעזוב אותו. שנייה, אמרתי. זה בזכותו, אמרתי. אני איתו, בזכות. איך אני הגעתי לכללים? בזכותך. אמת, צריך להגיד, אין דבר כזה. אבי, יש אנשים, לומדים, לא הגיעו לכללים, אבי. אין לך מושג מה זה. אני, ברוך השם, קיבלתי סייעתא דשמיא ממך. אם לא, איפה כללים, חביבי? אני לא יכול. אני מודה לך, אבי. אתה אין לך מושג מה זה את הכללים הזה.
ובזכות הכללים ברוך השם, יאללה מתקדמים, רואים, אתה רואה את ההלכה, הלכה למעשה. אתה רואה כל יום מה שאתה עושה, אבי. אחד אמר לי שלום, אבל הנושא, אמרתי לו איזה נושא? זה נושא 24 שעות. כל נושא שיש לנו בברכות. זה לא יעזור לך. כל יום יש לך אותו סוגיה. זה וזה ועושים, זה כללים. אין כללים, כלום. כלום. וואלה, זה רק מותר ואסור. אין דבר כזה. מה מותר, מה אסור. זה המטרה שלנו, ללמד כללים, שיבינו כללים לא זזים בכללים. כל כך חשוב, אני אומר לך, אבי, ממש זה הרבה סייעתא דשמיא. כללים זה הכל. בעזרת השם שנמשיך ככה. עבודה של שנים בעזרת השם. תמשיך אבי. בחורף. בעזרת השם. טוב, וכן מי שאמר מבשמים או שמן אפרסמון שהוא בסוף הסעודה, על מנת לסוך בהם את הידיים, כדי להעביר מהם את זוהמת המאכל. אין מברכים עליהם ברכת הריח כלל. אפילו שנעשו מתחילה על מנת להריח בהם, כל שעתה משתמש בהם כדי להעביר זוהמת המאכל מידיו, לא מברך עליהם ברכת הריח. הכלל פה נכנס. פה הסיבה שהזוהמה זה מעכב. הזוהמה זה מעכב. הייתה הכלל הזה? אפילו ששימוש לא הייתה להריח בהם מתחילת הסעודה, הוא אומר. אתה מבין? זה את הכלל הזה, הוא אומר שזה... הוא בא להוריד את הזוהמה, נגמר הסיפור. אז מה המטרה שלך? אתה יכול לעשי חצי... כל ההלכות שקראנו... אין חצי, אין אפשר לברך פעם. אין, לא יעזור. אפילו כשאתה אומר לי, אתה יודע מה, יש לו גם העיקר. זה לא יעזור לך. יש לו גם העיקר. תלוי למטרה. גם העיקר... תלוי למטרה. שמתי הבושם הזה בשביל להוציא ריח רע, אתה לא יכול לברך. שמתי את הדבר הזה בגלל שיש לו עלינו בחדר המת, אתה לא יכול לברך. אבל אם לא נמצא חדר ריק, אין בעיה. אתה מבין? עוד כלל. יאללה, תמשיך, אבי. אם מתכוון ליהנות מהריח הטוב של אותם בשמים שנעשו על מנת להעביר ריח רע. רגע, תראה, הוא נותן לך סיכום עכשיו. תקשיב. נותן לך סיכום. תמשיך. אם מתכוון ליהנות מהריח הטוב של אותם בשמים שנעשו על מנת להעביר ריח רע, זה עד כמה פוסקים אינו מברך עליהם. יש לחוש לדבריהם, בספק ברכות להקל. יפה מאוד. ואפילו אם נוטלם ביתו, מתוך כוונה ליהנות מריחם הטוב, לא יברך עליהם, ולכתחילה ייזהר שלא להריח בהם מתוך כוונה ליהנות מריחם. מה רוצה להגיד לך, אבי? אבי, רוצה לך דגש איזה כלל פה. אם אתה יודע, הדברים האלה משתמשים גם בדרך כלל בשביל להוציא ריח רע. אז מה תגיד? אתה יודע מה? יש לי אפשרות. עכשיו, יש לי אפשרות. אלי, אני אברך על זה. אומר לך לא. השימוש שלהם זה בשביל זה. זה שום דבר, אין. אז בגלל זה שאומרים ספק ברכות להקל, צריך להיזהר, לא לברך. ספק ברכות להקל. זאת אומרת, הכוונה, רוצה לעשות לך סיכום על מה שלמדנו. פעם אתה אומר לי, לא, אני אברך, פעם אתה אומר לי, לא אברך. אבל זה, בדרך כלל, מתי שמים את זה? תחליט. שיש ריח רע. אתה מבין? ריח רע. כל מקום תמשיך. כל מקום, אם דרך העולם נשתמש לפעמים באותם בשמים על מנת להפיץ ריח טוב, ולא רק על מנת להעביר ריח רע, ואף עתה משתמש בהם מתוך כוונה ליהנות מריחם, ולא כדי להעביר ריח רע, מברך עליהם ברכת הריח. אף על פי שמשתמשים בהם לפעמים כדי להעביר ריח רע. לא, הוא
מקשה אותנו קצת, אומר לנו, מכל אז מקום, אם דרך העולם, תראה איזה מה דרך דגש, העולם? אבי. תראה דגש, אבי. אומר לך, אם במקרה לפעמים אני משתמש בזה גם אם יש ריח רע, אז דבר הזה, והרוב, התשמיש שלו, רוב תשמישו, אני עושה אותו לריח טוב. אבל אם במקרה שם אותו בשביל ריח רע, אומר לך, חביבי, זה אתה יכול לברך. זה לא דווקא דבר שאני רגיל כל פעם דבר. שומע? זה עניין של כוונה. ואיך אתה משתמש בזה. כמו שאתה אומר לי, אתה יודע מה, אבי? יש לי איזה בושם שיש לו עיקר. עיקר. אני מברך עליו. זה לא סנטיתי. פתאום, לפעמים אני לוקח אותו, שמתי אותו לשירותים. או למקום להוציא את הריח, וואו, איזה ריח. אבל יש לו עיקר, זה הכוונה. אז אתה רואה, רוב תשמיש, איך אני עושה אותו בשביל ליהנות? ליהנות ממנו. לפעמים אני משתמש בזה. למה? מדובר על דבר שיש לו עיקר. אבל אם הוא סנסטטיב, זה לא יעזור לך, בלי ריח, בלי בטיח. אין לנו בעיה בכלל אם זה לא מברך בכלל. תמשיך. יפה, הסברנו. יש לו לשון צריך להבין. תמשיך, אבי. ואין לברך ברכת הריח על מטהר אוויר המצוי בזמננו. מה טוב. מפני שמלבד שאף על פי הרוב, הדרך להשתמש בהם אך ורק כדי להעביר ריח רע. מאוד. גם נעשים מחומרים סינתטיים. וגם נעשים מחומרים סינתטיים. אז מה אתה לומד מפה, אבי? רוב תשמישו. הוא גם סינתטי. או רוב תשמישו זה בשביל ריח רע. להעביר ריח רע. אז אומר לך, זה לא יעזור לך. לפעמים אני רוצה בשביל בושם. איזה בושם? זה סינתטי. זה וואלו, אתה לא יכול לברך. וגם אין לו עיקר. וגם סינתטי, אז בכלל. ואין לו עיקר. וגם אין לו עיקר. יאללה, תמשיך, אבי. אין מברכים ברכת הריח על עשן של בשמים שעשהו כדי לתת ריח טוב בכלים או בבגדים, מפני שלא נעשה אותן עשן, אלא כדי שייתן ריח טוב בהם, ולא על מנת להריח בו. תראה, מה זה חידוש פה, אבי? תגיד לי, זה בשבילך או בשביל הבגדים? של הבגדים. אתה רואה מה זה? איך אתה יכול ליהנות מזה? אם אני עושה את זה בשביל הדבר השני, איפה ההנאה שלי? אומר לך, זה צריך להיזהר. אז איפה ההנאה? ראינו, בין אותו שעשה את העשן כדי לתת ריח טוב בכלים, או בבגדים. אין אדם אחר המריח באותו עשן. זאת אומרת, תלוי כוונה איך אתה עושה את זה. בכל שנעשה אותו עשן, אך ורק כדי שייתן ריח טוב בכלים, לא בשבילך, או בבגדים, שומע? אפילו אם אתה רוצה להריח בו בכוונה להניח מריחו הטוב, אין לברך עליו. תגיד, אתה יודע מה אבי? לא רק נותן לכלים, וגם נותן גם, איך קוראים זה, לבגדים, ואני רוצה מכוון, הוא אומר לך זה לא טוב. למה? בגלל איפה הולך? לכלים או לבגדים. אז מה נשאר לך אתה? אומר לך אפילו זה אין הכוונה. מלכתחילה ייזהר שלא להריח בהם מתוך כוונה לנחמך. ולא יהיה לך אפילו כוונה, תגיד מה? אני רוצה גם. לא יעזור לך. למה? הוא הולך לבגדים והולך לכלים, ומה קרה לך? לא אמור לך, הלך לפה. הוא רוצה גם ליהנות מהם. אתה מבין? תראה מה זה, איך הם... שמע טוב. אם נעשה אותו עשן גם על מנת שייתן ריח טוב בכלים או בבגדים,
וגם על מנת שיענו מאחו הטוב, מברך עליו ברכת הריח, שהרי נעשה גם על מנת שיחו בו. אטנסיון. אומר רוצה לך שיהנו הדבר גם הזה, וגם. דוד, יש דברים, אבי, זה מיועד לכלים ולבגדים. תגיד, רגע, דוד, יש לו ריח טוב, אבל מיועד למה? לכלים ולבגדים, לא בשבילך. אבל אומר לך, ואם יש דבר שיש לו לבגדים ולכלים וגם בשבילך, אז אומר לך זה, בטוח אתה יכול לברך על זה. זה ההבדל. ויש לו העיקר. גם למה הוא אומר יכול שהרי לייחד נעשה אותו? גם על מנת שיריחו בו. זאת אומרת, הוא לא סתם בשביל הכלים או בגדים, גם בשביל לריח. זה לא דומה שאני שם דבר שרק בשביל הכלים ובשביל הבגדים. מה קשור אליי? זה אני לא אברך. אבל אם הדבר הזה... ייצרו אותו כדי שייהנו גם. ייהנו ממנו גם. גם לכלים. וגם ייהנו ממנו בריח וגם. בגלל זה אפשר לברך עליו. פה זה לא דומה לעשן שהוא עשה אותו נכון. תביא למשהו אחר. תמשיך. ריח טוב שאין לו עיקר. בואי. עכשיו אין לו עיקר, וואלו. עכשיו שאין לו עיקר. כמו אז אי אפשר לברך. גדים או כלים שיתנו בעשן של בשמים כדי שייתן בהם העשן ריח טוב, ועתה יש באותו בגדים או כלים ריח טוב, אין מברך עליהם ברכת הריח, מפני שנחשב אותו ריח לריח שאין לו עיקר. זה לא יעזור לך אף אחד. שאין לו עיקר. האמת, אבי, הקושיה נשאלת על מה שראינו לפני. אם אתה מברך זה בטוח שיש לו עיקר, זה לא יעזור לך, זה הכלל. רק מה היה עושה עוד שתי פעולות, לכלים ולבגדים. אבל אומר לך, ואם יש דבר שאין לו עיקר, אפילו חביבי הלא, לבגדים, לכלים, ויש לך ריח טוב, אתה לא יכול לברך. למה? בגלל שאין לו עיקר. אין לו עיקר. תמשיך, וכן. אין לו עיקר, זה לא שאלה בכלל. תמשיך, וכן כלים. וכן כלים שהיו בתוכו מיני בשמים, לאחר מכן הוציאו אותם משם, ונשאר ריח טוב בכלי, אין מברכים ברכת הריח על אותו כלי, זה שעכשיו ריח שאין לו עיקר. למה פועל? תתבונן פה, למה קרה פה? היו בתוכו מיני בשמים, לאחר מכן הוציאו אותם ונשאר ריח טוב. אבי, תשים לב מה אומר לך פה. אומר לך, אתה יודע, אבי, יש מיני בשמים. הוא לא אומר לך, חביבי, יש עיקר פה. הלו, חשוב. יש פה עיקר. תראה מה הוא אומר. וכן, כלי שהיו בתוכו מיני בשמים, שמעת? ולאחר מכן הוציאו אותם משם, ונשאר ריח טוב בכלי. אבי, לקחתי מיני בשמים, איפה שמתי אותם? בכלי. אחר כך שאני מוציא את הבשמים האלה, נשאר לי ריח איפה? בתוך הכלי. ממשיך. אין מברכים ברכת הריח על אותו כלי, מפני שנחשב לריח שאין לו עיקר. איפה העיקר, אבי? איפה העיקר? אתה מבין? אם אין את העיקר, אי אפשר לברך עליו. אתה יודע מה, אבי? שמתי פה, היה איזה ריח חזק, מוציא את זה, נשאר ריח. מה זה, בבקבוקים? מה זה, יש כאלה קונים אוויר של ישראל. יש. אתה מבין? אתה פותח, מה זה? לא, אין עיקר בפנים, אין ברכה. בעיני, שלדעת כמה מרבותינו הראשונים, הוא הדין, אם נתנו עצי בשמים בתוך, שמע טוב, בתוך מים, או בתוך שמן, זה למדנו לפני אבי. זה נכון. והוציאו משם. אף על פי שנשאר במים או בשמן ריח, אותם עצי בשמים, נחשב ריח זה כריח שאין לו עיקר.
ואין לברך עליהם בכת הריח, כדי שלא להיכנס לספק נכון, להיזהר שלא ריח בהם כלל, ובדיעבד אם הריח בהם אינו מברך ברכת הריח כלל. אבי, אומר לך סיכום, מה זה העניין הזה של העיקר? לא משנה אם היה כלי, שמתי בסמים, מוציא את זה, אתה לא יכול לברך. למה? העיקר זהו ברח, אבל יש ריח, לא יעזור לך. פה אומר לך אותו דבר, שמתי דבר שהוא מה? עצי בסמים שמו בתוך מים או בתוך שמן. איפה נשאר בסמים? בתוכו, נכון? עכשיו אם זה בתוכו אני רוצה לברך, אני יכול לברך. אבל אבי, אם אני מוציא אחר כך את העצי בסמים או העצבי משמה, אבל נשאר ריח איפה? בתוך השמן שלו. השמן. אומר לך אתה לא יכול לברך. למה? בגלל העיקר לא נמצא, אבל אתה בא בטענה, אבל נתן לי ריח. לא יעזור. העיקר חסר מהספר, אומרים. מה? כמו העניין שהסתנתתי, מה חשבת? תראה, אין העיקר, אין ברכה. אין מה להריח, יש ריח, אבל אין... עכשיו נגיע לבשמים של נשים. ריח בשמים של נשים. תקרא. אסור להריח בבשמים הנמצאים על אישה שהיא ערווה מן העריות האסורות. נכון. כגון שיש עליה פרחים ובשמים הנותנים ריח, או שאוחזת בידיה פרחים ומיני בשמים, ואפילו אם עבר הריח בהם, אינו מברך עליהם ברכת הריח כלל. אבי, זו שאלה גדולה. האמת, שאלה גדולה, מה טוב, אבי? מה ההבדל שאני למדנו שבוע שעבר, הנה הוא נכנס לחנות, איזה ריחות חביבי, עצי, עזבה, מה אמרנו? עדיף יגיד מיני בשמים, לך תדע. זה אני מבין. מה הכוונה שלך? צריך לקנות, לכבוד שבת, חג, זה מיועד לזה. אבל נשים, יש עניין של הערווה, צריך להיזהר. אפילו אם שמה בושם, יש לו עיקר. זה, אבי, זה לא דומה שהם מוכרים את זה במקום מיוחד. פה נמצא על אישה, יכול להיות שהיא נידה, לך תדע מה זה מדובר, זה ערווה. אז פה מה תברך? תגיד, רגע, שלום, למדנו שבשביל לברך צריך לתפוס. מה תופס פה? אסור לך לתפוס. מה זה לתפוס? יש לך בוסר, אסור. אומר לך אפילו לקחה פרחים, שומע? שמה עליה ככה. מה תתפוס? אסור לגעת. אומר לך אין דבר כזה, לא יעזור לך, אסור לברך על זה. אפילו שיש לו עיקר של עיקר. בן אדם שעושה דבר כזה, זה בצד שני, הוא עובר על איסור. אז בגלל זה, אפילו כשיש לו עיקר, יש לו ריח, בהורים של בהורים, כמו שאתה נכנס לחנות, אסור לך. למה? גזרה שמה? חכמים אומרים, לא, ערווה פה, אישה, לא יעזור לך. אתה גדרים פה, אבי? חשוב פה, אל תגיד חביבי, כמו שאחד אמר, אתה יודע מה, הוא הגיע להבדלה, אין לו ריח, מה ייקח הבוסים של אשתו? מה אתה דברים האלה? אסור. שמא יבוא ויתקרב. כן, אסור, צריך להיזהר. עשו גדר. נכון, יש גדרים בזה. תמשיך. גדרים של בעל יעב. וכן אסור להריח בבשמים הנמצאים על אישה פנויה. הנה. וכל שכן בזמננו, בזמננו שהפנויות הן בחזקת נידות,
ואפילו אם עבר ריח בהם, אין מברך עליהם ברכת הריח כלל. אותו דבר. צריך להיזהר, אבי. אותו דבר. אין דבר כזה, נתנו לך דבר טבעי. פרדס, חנות, לא על אישה. אישה זה אסור. עד פה. יש גדר. אם זה אמא שלי, אם זה אמא זה מותר? למה? לאמא שלי מותר? אפילו אמא, אפילו סבתא, אפילו מה שאתה רוצה. אסור, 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 אסור. הבת שלי אסור. אסור. אסור, לא משנה. אסור. אסור. גדר, לא משנה. לא לשחק. אסור. הבנת? ממשיך. אסור. ואפילו בסמים הנמצאים על ביתו הבינה, על ביתו הפנויה, אין להריח בהם. מה תגיד, אלה הצדיקת שלנו? תבוא נעשה לך עסבו למיני. מה זה עסבו למיני? שרי שמה. אין ברכה. אין איסור. אוקיי, אבי? וראוי להחמיר שלא להריח אב הפרחים ובשמים הנמצאים על אשתו נידה. כמובן, חומר. אז למה אומר לך, אבי? פרחים זה בוהים של עיקר. אתה מבין? אל תגיד לי זה סנטטיק או לא סנטטיק, זה פרחים. חייב לברך, לא יעזור. תמשיך. אתה רואה כללים? אם הסירה אישה את הפרחים. אבי, ראית כללים? יפה, הכללים מסודר, הוא מודה לך. הוא נותן לך כלל אסור, שום דבר, אין לך, בטח הוא לא נתן. יפה מאוד, תמשיך. הוא לא נתן לך, אישה אסור. אסור, תמשיך. אם הסירה... בי"ב, אם הסירה אישה את הפרחים והבשמים מעליה, כן. לדעת כמה מרבותינו הפוסקים, אף בזה אסור להריח בבשמים. תראה מה זה. בבשמים אלו, ואין לברך עליהם ברכת הריח כלל. והרוצה להקל ולהריח בהם ולברך עליהם, שיודע בעצמו שאין לחוש שמא יבוא לידי ערעור עבירה, כן. וקלות ראש מחמת כן, יש לו על מה שישמו. האמת, אבי, לא פשוט. יש לו על מה. למה אני אומר לא פשוט? לא פשוט. אבי. יבוא לידי ערעור, הוא אומר. דבר ראשון, אתה לא יודע אם במקרה נידה או לא נידה. אמרנו, אם היא ויש לה את זה, אסור. עכשיו מה תגיד, רגע, אתה יודע מה, היא, במקרה, היא נידה, מוציאה את זה. תגיד, רגע, היא שמה את זה לפניו. אסור לברך. אז מה משנה, עכשיו אני מוציא את זה, הנה פה. אבל היא לבשה זה, שמה זה לפני, אומר לך גם זה אסור. שמה יבוא, הלא, יתחיל בלבול. יתחיל... יאללה, נמשיך, נגמור את זה. ובבשמים שהיו על אשתו נידה, כן. והסירתם מעליה, כן. או שהיו על אישה פנויה שאינה נידה, כן. והסירתם מעליה, יש להקל אף לכתחילה להריח בהם, ולברך עליהם ברכת הריח. אז אשתו נידה, והסירה מעליה. או על אישה פנויה שאינה נידה. אז מה ההבדל? אישה פנויה. כן, רוצים להקל. למה? אישה פנויה, ואשתו נידה. אנחנו רוצים להגיד, הרי בינתיים עכשיו, אם לא נמצאים אצלה, שומע? אז רוצים להקל, אבל יש לך... תראה, פה היא לא נידה, לכן בשמים שהיו על ביתו הפנויה, לסירתה מעליה יש להקל בזה לכתחילה, להרבהם, ולברך עליה ברכת הריח. הרי צריך להקפיד שעליה זה לכל הדעות כלום. רוצים להקל, יש מחמירים בזה, בגלל שהם שמה את זה, לך תדע עכשיו, היא או לא מברכים על זה. אבל אי אפשר להקל. ומותר לריח לברך על ריח טוב, על מי בושם של נשים, שיודע שנעשו מחומרים טבעיים. טבעיים.
העיקר, בעיקר. העיקר, אף על פי בעיקר. שהאישה לוקחת מפעם לפעם ונותנת עליה, ואפילו אם אותם מבוסם שייכים לאישה אחרת אסורה עליו, בלבד שיודע בעצמו שאין לחוש שמה יבוא לידי אורי עבירה בקלות ראש מחמת כן. כן שכן ואומר בכל שכן אם הם של אשתו נידה. האמת אבי, מה תגיד אם זה בוסם? בוא, אמרנו לברך שהיא עליה אסור, אבל אם אני משתמש באותו בוסם שהיא משתמשת, אומר לך אין בעיה. למה אין בעיה? זה לא דומה שאני הלא מריח מה שיש לה היא, אבל מדובר על מה? על בוסם שיש לו עיקר טבעי. ואני אומר לך זה יקר, כל האלה טבעי, יקר מאוד. מה קרה לך? כל אבל הטבעיות. אבי, יש לפעמים יקר והוא סינתטי, ויקר. להיזהר בזה. הם יודעים איך עושים את זה. בשביל להיות בטוח, בגלל זה ספק. איך אני יודעים יודע באמת אם הוא מה טבעיות? מה אני אעשה? אני אברח מיני בשמים על דבר אחר ואני משאיר אותו גם. יאללה, בדיוק, סתם. יוצא ידי חובה. יוצא ידי חובה, הכי טוב. יאללה, אתה תמשיך. צודק, למה אני אכנס בספק? סינתטי לא מה נשאר סינתטי. לנו פה? בסתרים של עבודה זרה. יאללה, בעזרת השם, נגמור, יאללה, זהו. בוא נעשה תמשיך. עבודה זרה, יאללה בוא. יאללה, טוב, נגמר. בוא נעשה, יאללה. בסתרים של עבודה זרה של גויים. אסור ללכת לבשמים של עבודה זרה ואסור לברך עליהם. תמשיך. וכן בשמים שהם במסיבה של גויים אסור לברך עליהם מפני שסתם מסיבה של גויים נכון. היא לעבודה זרה, אבל לא, שלא במסיבה של גויים מותר לברך עליהם, ואלא הוא שמא נעשו לשם עבודה זרה. נכון. זאת אומרת, אם זה בתקופה שלהם ואתה נמצא במקום הזה והם משתמשים בזה, זה נקרא אסור. אבל אם לא נמצאים שם וסתם חוץ, אין בעיה. חוץ. תמשיך. בכל שכן שמותר לקנות בסמים מסוחר גוי המוכר בסמים בחנותו. אין בעיה. לא מאחז. אין בעיה לקנות. דין ריח בסמים הבאים מדברים אסורים באכילה. אוקיי, תמשיך. היה מהלך. היה מהלך חוץ להם וריח ריח טוב. אם רוב אנשי העיר הם גויים עובדי עבודה זרה, אינו מברך ברכת הריח. יש לומר שנסתמה בא אותו הריח ממסיבה של גויים. ואם רוב אנשי העיר יהודים, מברך ברכת הריח. ואם הוא לא יודע אם אותו ריח במעצה בסמים או יסבה בסמים, מברך בורא מיני בסמים. וכלל בסימן הזה, ואם אנשי אותה עיר חציים יהודים חציים גויים, יש אוסרים להריח ולברך ברכת הריח, ויש מתירים. אין בעיה. אוקיי, אז אתה רואה פה עניין של עצה ויסבה, אבי, למדנו, עצה ויסבה, עדיף להגיד מיני בסמים. תמשיך. בכל האמור. כל האמור להם עניין בסמים שהם במסיבה של גויים. אינו אלא בגויים נוצריים, או בשאר אומות מעובדי עבודה זרה, אבל בסמים שהם במסיבה של ישמעאלים, מותר להריח בהם ולברך עליהם ברכת הריח. כן, בגלל שהם לא עושים עבודה זרה. הסיבה כמו הגויים, כמו שמותר להיכנס בבתי כנסת, במסגדים אסור לנו. לא, מסגדים זה מותר. מסגדים מותר. של הגויים. אלה הקתולים האלה. תמשיך, יאללה נגמור. אותו דבר. הנה, אחרון, אבי. יאללה, אבי. אחרון. הנה, תערובת בסמים. עכשיו יש תערובת. בסמים? יאללה, תמשיך. אם נתערבו. חבו, תקרא. אם נתערבו בסמים שאין לברך עליהם ברכת ריח, כגון בסמים של בית הכיסא, או בסמים העשויים להעביר את הזיעה וכיוצא בהם. בבסמים אחרים שיש לברך עליהם ברכת הריח.
אם היה רוב מן הבשמים, מברכים עליהם ברכת הריח. מברך עליהם אם היה רוב מן בשמים שאין מברכים עליהם, ברכת הריח אינו מברך עליהם. עד פה אבי, תקשיב טוב. מה למדנו לפני אבי? רוב. כן, רוב. אם תגיד, בבשמים האלה, מטרה בשביל להוציא ריח רע. אמרנו לא מברכים. עד פה, בסדר. אבל יש לי, אם מתערבב, עוד בשמים שרגילים לריח בהם. לא העניין של זוהמה או לא מברכים. אז עכשיו מתערבב שתיהם האלה, אז אומר לי, מה עושים? מברכים או לא מברכים? אתה נהנה או לא נהנה? אומר לך, חביבי, פה זה... מה הרוב? אם הכמות של טוב, תברך. אם הכמות של רע, לא תברך. לא תברך. זה מה שעושה. תמשיך. נו, ואפילו אם יתערבו בשמים על עבודה זרה, מה תגיד עכשיו? שמע טוב, אפילו אם יתערבו בשמים של עבודה זרה, בשמים אחרים, אם הרוב הוא מהבשמים שיש לברך עליהם ברכת הריח, רשאי לברך ברכת הריח על התערובת. זאת אומרת, אם יש לך דבר שלא בשביל עבודה זרה, ומתערב על הדבר של עבודה זרה, אומר תוכל לברך. למה? כי שיש רוב. תברך. עד כדי כך. בעניין התערבו עד זה בשמים. אבי, זה לא דומה. אבי, זה לא דומה שיש לי בפסטיבל שלהם, בחג שלהם, של עבודה זרה, פה הם מתערבב, זה אסור. לא. אבל פה, בגלל שמתערבב זה וזה וזה, מה תגיד? הוא אומר, אני הולך לפי הרוב. ולעניין התערבו עצי בשמים, בעשווה בשמים. איזו ברכה מברך על התערובת? אז מה תגיד, אבי? מיני בשמים. מה הוא אומר לך? נראה לי. יפה. מה הוא אומר? עיין לעיל, סימן? רשת זין, סעיף כ"ט, איפה זה? הוא שלח אותנו, הנה רשת זין. הנה רשת זין, רשת סעיף כ"ט. יש לך? רשת זין? איפה רשת זין? הוא לקח אותי. רגע. איפה זה רשת? רשת זין. מה אמר? רשת זין, נכון? מה שהוא אומר? כלום, אני בלי משקפיים אפילו. רשת זין, רגע, רשת. איפה יש פה? רשת זין, רש יוטט, רש יוטט. רשת זין, איפה אתה? איפה הרשת זין? הנה רשת זין, הנה רשת זין, איזה סימן? איזה עמוד? סימן מה אמר? סעיף ל"ד, אנחנו עמוד 200? 61. אה? לא, 61. 61? סעיף למד הוא אמר? ל"ד, 63, עמוד 63. 63. 63, סעיף. כן. סעיף למד, אתה שלוח. רגע, סעיף כ"ט, איפה כ"ט? כ"ט, רגע, כ"ט צריך להיות, הנה כ"ב, כ"ט. הנה כ"ה. כ"ט, תקרא כ"ט. איפה? הנה כ"ט. תקרא. הנה שמן או מים. כן. הנה שמן או מים. שנתנו בתוכם עשה בשמים. חמשו בשמים בתוכה עד שיש בשמן או במים ריח טוב, ונשאר מעט מאותה בשמים בתוכם, מברך עליהם בורא עצי בשמים. ואם ניתנו בתוכם עשווה בשמים, מברך עליהם בורא עשווה בשמים. רגע, מה הולך פה? ואם היו אוהבים, הנה מה ש... תמשיך, ואם היו... בתוכם גם עצי בשמים, תברך בורא מיני בשמים. בשמים. פה תגיד לי פה. שומע? פה אתה לא יכול להגיד לי. הוא אמר לנו,
האמת, אבי, שאלה טובה. הם היו מעורבבים. אם אני נותן לך פירות, שמע טוב, מה ההבדל? אוקיי. בפירות, לפעמים יש לך כוס, שמו לך אדמה ועץ. זה מעורבב, נכון? עכשיו, סלט, קטן, שמו לך בכוס. יש לך אננס, יש לך תפוח. עכשיו מה הדין? רגע. הרוב? יפה מאוד. למה אמרת רוב? רוב. רוב. יכול להיות, אמרנו, זה הרוב הרוב? פותר. יפה מאוד. למה בבשמים זה לא אותו דבר? זה השאלה. עכשיו תקשיב. דובר על הריח. אומר לך, אבי, תקשיב. בפירות, אני מבין שיש עץ ואדמה, וזה ביחד, ואני אוכל ביחד, בגלל שהוא לא מיני דגן, יש לנו כלל. מה הכלל? רוב. עכשיו מי זה הרוב? יש יותר אננס ממה? מתפוח. אז מה אני עושה? בורא פרי אדמה. ואם זה ההפך, בורא פרי העץ. אבל השאלה נשאלת, למה לא תגיד בבשמים שיש עצי ועשבה? אני הולך לפי הרוב. אומר לך לא. אתה לא אוכל פה, אתה מריח. פה אומר לך חביבי. מריח. פה זה הנאה, זה לא... מיני בשמים בשתיהם. זה ההבדל. הבנת, אבי? אם תערבו עצי ואין הברכה. הבנת ההבדל? אין מברך. כן, הבנתי פה. אבל יש עוד שאלה. צריך לשאול. ומה קורה ברוב לגבי פירות? יש לי חצי חצי. מה תעשה, אבי? אפשר לברך על שניהם, אם אתה יכול. במאוד. אפשר לברך. הנה ההלכה. אפשר לברך גם על זה, גם על זה, אין לנו בעיה. אבל אני שואל את עצמי... אם הוא ניכר, אני יכול לברך. יפה, אבל במקרה שיש רוב, יש עניין של רוב, אז אני אדמה עם יותר מעץ. אם זה ההפך, עץ מאוד... בסדר, אבל אם זה אותו דבר, אני עושה שתי ברכות. אותו דבר. אבל השאלה נשאלת, למה לא תגיד אותו דבר בעצי ועשבה? אומר לך לא. לא, יש ברכה מיוחדת. מיני זה כל הסוגים. אז פה אני עושה, אל תגיד לי רוב. מעורבב, אני עושה מיני בשמים. מיני בשמים. הנה סיימנו. תראה מה זה. ברוך השם. סיימנו בכותריה. ברוך השם. הנה זה עשינו את זה? זהו, עכשיו נושא חדש בעזרת השם אבי, זה ברכת הגומל, ביי ביי ביי, ואיזה עבודה. זה טוב, זה טוב, זה טוב. וכל הדברים של הסניסים, איזה נושא חבל הזמן. יאללה אבי, נשמע בשורות טובות. כן, זה גם צריך לדעת, אתה בדרך, אתה חוזר מנסיעה, אתה 72 פקקים. הרבה הלכות, בעזרת השם. אוקיי, אבי? אני מציע לך חזרה על מה שלמדנו. זקו ברוך זאת. בשורות טובות. שבוע טוב ומבורך. תודה רבה. טוב, עניין נביא זכור